כדאי שכולם ייכנסו. כן, גם רצינו רגע יורידו לברר אותנו. שיאיר שומע אותנו והכל טוב, אבל... יש 132 אנשים בחדר המתנה. אנחנו כבר באיחור. אז תכניסו אותם, ומקסימום שיחכו איתנו דקה. כן? שניכנס, לא מחכים ליאיר? כן, אבל לא? קודם אחרים ייכנסו, הם צריכים לחכות ליאיר, לא הפוך, שלא יאיר יחכה להם. כן, תכניס, עינב. אוקיי, בסדר. Y el video. אני מביט מהחלון, וזה עושה לי די עצוב. האביב חלף עבר לו, מי יודע אם ישוב. הליצן נהיה למלך, הנביא נהיה ליצן, ושכחתי את הדרך, אבל אני עוד כאן. ויהיה טוב, יהיה טוב, כן, לפעמים אני נשבר. אז הלילה, הלילה, איתך אני נשאר. ילדים לובשים כנפיים ועפים אל הצבא, ואחרי שנתיים הם חוזרים ללא תשובה. אנשים חיים במתח, מחפשים סיבה לנשום, ובין שנאה לרצח מדברים על השלום. ויהיה טוב, יהיה טוב, כן, לפעמים אני נשאר. אז הלילה, הלילה, איתך אני נשאר. שם למעלה בשמיים עננים לומדים לעוף, ואני מביט למעלה ורואה מטוס חטוף. ממשלה של גנרלים מחלקת את הנוף לשלהם ולשלנו, ולא רואים את הסוף. הנה בא נשיא מצרים, איך שמחתי לקראתו, פירמידות בעיניים ושלום במקטרתו, ואמרנו בוא נשלימה, ונחיה כמו אחים. ואז הוא אמר קדימה, רק תצאו מהשטחים. ויהיה טוב, יהיה טוב, כן, לפעמים אני נשאר. אז הלילה, הלילה, איתך אני נשאר. אז שלום לכולם ולכולן. לפני נדיה צריך שיהיה הטרנסקריפשן בבקשה. זה... תודה. אז שלום לכולם ולכולן.
ברוכים הבאים לאירוע השמאל הישראלי היום. האירוע מאורגן על ידי הברית עולמית של הציונים הפרוגרסיביים, לשעבר הברית עולמית של מרץ, והסניפים שלה באמריקה הלטינית, מרץ ארגנטינה, מרץ ברזיל, מרץ אורוגוואי, מרץ מקסיקו והמרכז הפרוגרסיבי היהודי של מרץ צ'ילה. האירוע הוא חלק מפתיחת הקמפיינים האלקטורליים לפדרציות הציוניות המקומיות לקראת הקונגרס הציוני העולמי ה-39. כמפלגה פרוגרסיבית בתוך ההסתדרות הציונית העולמית, אנחנו רואים זאת כאחריותנו להביא לקהל הלטיני, דובר הספרדית והפורטוגזית, קולות אלטרנטיביים כמו זה של יאיר גולן, ותוך מציאות של כיתוב וחיזוק של עמדות הימין הקיצוני. מטרתנו היא בלימה אליה הימין בתוך הקונגרס הציוני ובמדינה כולה, ואנו מבינים שהבחירות מהוות חלק מרכזי בבלימה הזו. אני חוליאן סוקר, עולה חדש מארגנטינה, בוגר השומר הצעיר וחלק מתנועת הבוגרים של השומר הצעיר בישראל, ויש לי היום את הכבוד לראיין את יאיר גולן. לפני שאני אציג את יאיר גולן, אני רוצה להזמין את דרור מורג, ראש הברית העולמית של הציונים הפרוגרסיביים, המייצגת את מפלגת הדמוקרטים בישראל, ראש המחלקה למעורבות חברתית ותיקון עולם, חבר הנהלה בהסתדרות הציונית העולמית וחבר הנהלת הסוכנות היהודית, שיגיד לנו כמה מילים. זה מופיע בו. תודה רבה, חולי, תודה על ההקדמה ותודה על ההנחיה. תודה רבה לצוות שלנו בברית העולמית, לאורן, נדו, מרי, דריו, כולם. ברוכים הבאים כולם, אני שמח מאוד לראות כאן כבר מעל 216 משתתפים, וואו, נהדר, מדהים. אני רוצה ממש להודות קודם כל באמת ליאיר גולן, סגן הרמטכ"ל לשעבר, סגן שרת הכלכלה, יושב ראש הדמוקרטים שפינה מזמנו היקר והצטרף אלינו, תודה רבה לך. וגם לעומר לובטון, מנכ"ל מפלגת הדמוקרטים שהצטרף אלינו כאן. עומר הוא שותף, אנחנו כבר עובדים ביחד, מקדמים דברים, אז תודה רבה גם לך פה. חשוב מאוד שהצטרפת ושתכיר ושנמשיך לעבוד ביחד. אני רוצה ממש בקצרה לומר באמת שאנחנו בפתחה של תקופה מאוד מאוד משמעותית. גם עבור מפלגת הדמוקרטים וגם עבור הברית העולמית של מרץ, או הברית העולמית של הציונים הפרוגרסיביים, שלאט לאט אנחנו מתאימים את עצמנו למציאות של המפלגה החדשה, ולומר כמה דברים. קודם כל, באמת, אנחנו כאנשי השמאל, פרוגרסיבי, ואנשי השומר הצעיר, באמת היינו מחוברים למרץ. והיום אנחנו באמת במקום שבו אנחנו פועלים כמה שלחזק את הקשר שלנו עם מפלגת הדמוקרטים, שהיא הגלגול החדש של החיבור באמת בין עבודה ומרץ, שיאיר גולן נבחר להוביל אותה. ועבורנו זה חיבור משמעותי, אנחנו צריכים לפעול ולחזק אותו, ויש לו שני צדדים. צד אחד שבאמת אנחנו צריכים את עזרת ותמיכת המפלגה בנקודות מסוימות, בעיקר היום בתקופת הבחירות שלנו בעולם, ותכף אני אגע בזה. ומהצד השני, גם אנחנו צריכים להפשיל שרוולים ולסייע למפלגת הדמוקרטים כאן בישראל. ואנחנו נמצאים באמת בפתחה של שנה שהיא שנת בחירות כפולה, ככל הנראה. פעם אחת אנחנו בבחירות להסתדרות הציונית העולמית, באמת למוסדות הלאומיים, ששם יש תקציבים של מיליארדי שקלים, שמאוד חשוב מי ישלוט בהם, מי יפעיל אותם, למי תהיה השפעה בפרלמנט היהודי. ומהצד השני, ככל הנראה, אנחנו עומדים בפני בחירות לכנסת. אנחנו לא יודעים בדיוק מתי הם תתקיימנה, אבל זה נראה שבשנה הקרובה, כנראה בשנת 25, אולי בסופה, זאת הערכה שלי, אנחנו נגיע לבחירות לכנסת. אבל עכשיו אנחנו באתגר שבו אנחנו מתמודדים בבחירות בעולם, באמת באמריקה הלטינית אנחנו מתמודדים בשש מדינות, שכולם פה חברים באמת, בארגנטינה, בצ'ילה, באורוגוואי, בנצואלה, במקסיקו, בברזיל, מקומות מאוד משמעותיים שאני מכיר אתכם, מכיר את האנשים, עושים עשייה נפלאה לאורך כל השנה, מקדמים את הערכים של היהדות הפלורליסטית, היהדות החילונית, ערכי השומר הצעיר, אנחנו פועלים בקרב הקהילות, בקרב אנשים שלא תמיד נמצאים בתוך בתי הכנסת, ואנחנו שומרים עליהם מחוברים לישראל, לציונות, ליהדות. וזאת האחריות שלנו להמשיך עם הערכים הללו, וזאת מערכת הבחירות שבפנינו, והיא כל כך קריטית. כל כך קריטית,
כי הכוחות של הימין, הכוחות השמרניים, הם מנסים להשתלט גם על המוסדות הלאומיים, ופה אנחנו בקרב מאוד מאוד משמעותי, קרב שיש לו השפעה אדירה איך ישראל תראה, ואיך העולם היהודי ייראה. העולם היהודי שהוא כל כך חשוב לנו, והקשר שלו למדינת ישראל. ולכן הבחירות האלה הן כל כך דרמטיות, וזו גם הנקודה שבה אנחנו זקוקים לעזרת המפלגה. למפלגה הישראלית גם יש חלק בהסתדרות הציונית, ואנחנו מאוד מחכים לקבל גם את התמיכה של המפלגה. מהצד השני, האחריות שלנו ברגע שתיגמרנה הבחירות הללו בעוד כמה חודשים, סביב יולי, היא להפשיל שרוולים, וכולנו לוודא, להתגייס, כדי שגם מפלגת הדמוקרטים תצליח, שזו הנציגות הישראלית החשובה ביותר שלנו, ואנחנו רוצים את ההצלחה שלה בפרלמנט הישראלי. יש לנו גם הרבה חברים ושותפים בישראל, שכולנו בכל העולם יכולים להשפיע עליהם בישראל, על אופן ההצבעה שלהם, וגם יש לנו חברים רבים בכל העולם, שיש להם גם אזרחות ישראלית, ואנחנו גם נפעל ביחד כדי לעודד אותם לבוא ולהצביע ולהגיע לבחירות בישראל. ואלו בעצם שני הצדדים של אותה מטבע. וכרגע אנחנו נתרכז היום באמת בהכנות שלנו לקראת הבחירות להסתדרות הציונית העולמית. כל אחד מכם וכל המדינה שהוא נמצא בה, יש לנו קבוצה שמובילה את הבחירות, יש תאריכים שונים ויש קמפיינים שונים, ואני קורא לכולכם לקחת חלק פעיל, כמובן להצביע, אבל גם לעזור ולהצטרף לפעילויות ולשכנע עוד חברים ועוד בני משפחה, ולהביא אותם לקלפי בזמן ההצבעה. כל קול הוא משפיע. עד כאן ההקדמה שלי, ואני באמת שוב תודה רבה יאיר, ותודה רבה לעומר לובי, כפי שאנחנו קוראים לו פה. לובטון, גרנות לובטון. גרנות, נכון. אבל לובי, ככה אני לא אדבר בטוח. אז תודה רבה לכם, ושיהיה לנו בכולנו בהצלחה, חזק ואמץ. אז תודה רבה דרור, ורצוני עכשיו להציג את יאיר גולן. יאיר גולן הוא אלוף במילואים ופוליטיקאי ישראלי, לשעבר חבר כנסת מטעם מרצ וסגן שר הכלכלה. במרץ 2024 הוא נבחר לראשות מפלגת העבודה, שם הוביל למיזוגה של מפלגת העבודה עם מפלגת מרצ כדי להקים את מפלגת הדמוקרטים. ב-7 באוקטובר 2023, במהלך מתקפת חמאס על עוטף עזה, גולן יצא מביתו לשטח, לחם במחבלים וסייע בהצלת חיי אזרחים רבים שנמצאו במסיבת הנובה. אז יאיר, זה כבוד גדול לדבר איתך היום. לפני שנתחיל עם השאלות, אני מזמין אותך לשאת דברי פתיחה. קודם כל, תודה לדרור ותודה לך, ג'וליאן. אני חושב שבאמת אנחנו בזמן גורלי, זה עידן גורלי לעתידה של ישראל, ובמידה רבה מאוד לעתידו של העם היהודי, ויש לנו לכולנו משימה עליונה. המשימה הזאת היא לשמור על ישראל כבית לאומי לכל העם היהודי, מדינה חופשית, שוויונית ודמוקרטית. המושגים הישנים של ימין ושמאל, נראה לי שהם כבר לא כל כך רלוונטיים, בעיקר במובן של מי הוא שמרן ומי הוא פרוגרסיבי. הימין היום בישראל הוא ימין אנרכיסטי, הוא ימין שמנסה לשבור סדרי עולם, הוא מנסה לרסק את הנורמות ואת הערכים הבסיסיים. זה ימין שחושב שהטוב הוא רע, שהישר הוא עקום, ששחיתות שלטונית, לאומנות קיצונית וסקטוריאליות עמוקה, כפי שקיים עבור הציבור החרדי היום בישראל, זה הדבר הטוב לישראל, וזה דבר שהוא בלתי מתקבל על הדעת. לאורך כל ההיסטוריה האנושית, היסודות של לאומנות קיצונית ושחיתות עמוקה היו מתכון להרס. המאה ה-20 מלאה באומות שנהרסו בגלל שחיתות עמוקה ולאומנות קיצונית. ואסור לנו להצטרף לתוך החבורה הלא מכובדת הזאת. ולכן אנחנו בשעה גורלית, והמאמץ הוא מאמץ לאומי במובן הרחב שלו. זה מאמץ של העם היושב בציון, זה מאמץ של כל אזרחי ישראל, וזה מאמץ של יהדות העולם, כדי להציל את מדינת ישראל. אני לא מגזים, אני לא מנסה לצייר תמונת מצב חמורה ממה שהיא. המצב בישראל הוא באמת חמור. אנחנו נמצאים במלחמה ללא סוף. אין שום סיבה בעולם
להמשיך עם המלחמה הזאת, היה אפשר למצות מתוך ההישגים העצומים של צה"ל, היה אפשר להגיע כבר להסדר מדיני, אזורי ועולמי, בתמיכה אמריקאית, שיבטיח טוב יותר את ביטחונה של ישראל. היה אפשר להתחיל את תהליך השיקום, וראשית תהליך השיקום היא החזרת כל החטופים והחטופות הביתה, החיים לשיקום, המתים לקבורה מכובדת. היה אפשר לעשות את זה. היה אפשר להתחיל לעסוק במי ישלוט בעזה ביום שאחרי, ולדאוג לכך שזה יהיה גורם מתון מחמאס, שיקבל את תמיכת המדינות הסוניות העשירות והמתונות שנמצאות באזור, כגון איחוד האמירויות, כגון ערב הסעודית. היה אפשר לעשות המון דברים טובים למען ביטחונה של ישראל, ואנחנו מבינים ביטחון יותר טוב מכל אחד אחר. אנחנו מבינים שביטחון זה לא רק המעשה הצבאי, זה גם היכולת לקחת את ההישג הצבאי ולמצות ממנו הישג מדיני. אלא שהיום אין ממשלה בישראל שמסוגלת לחשוב באופן זה. הממשלה הזאת, מסיבותיה שלה, החל מסיבותיו האישיות של נתניהו ורצונו להישאר בשלטון, וכלה ברצונם של אנשי הימין הקיצוני שמסויים איתו, שאני חוזר ואומר, הם גורמים אנרכיסטים, שרוצים להקים את גוש קטיף מחדש, הם מפנטזים על גירוש והגליה ומי יודע מה עוד, אולי גם השמדה של הפלסטינים בתוך רצועת עזה. ואני רוצה לומר לכם, לא מתוך איזה שהם רחמים על איזשהו מישהו, הייתי לוחם כל חיי ונלחמתי באיומים הפלסטינים באמת במשך 4 עשורים ברציפות. אבל אני אומר לכם בצורה אחראית ומקצועית, לא פוליטית, אם רוצים באמת להכריע את חמאס, צריך לבנות בתוך רצועת עזה חלופה לחמאס. ואין שום סיכוי שנקום בבוקר ופתאום העזתים ייעלמו. הרעיונות האלה מבית מדרשו של הנשיא האמריקאי, זה אולי נחמד כאיזושהי הפרחת רעיון לאוויר, שבאים לעולם הפרקטי, לעולם המעשי, ואנחנו בשמאל הציוני תמיד הצטיינו בחוש מעשי מפותח. כשאתה מביאים את זה לעולם המעשי, אתה מגלה שאין לזה שום בסיס, אין לזה שום יכולת באמת לממש את זה. גם אנשי הממשל האמריקאי היום, אנשי האדמיניסטרציה החדשה של טראמפ, מבינים היטב שאי אפשר לעסוק בהזיות, צריך לעסוק בדברים המעשיים, בדברים הפרקטיים. השליחים של הנשיא טראמפ למזרח התיכון, מסטיבן וויטקוף וכל עוזריו, מבינים את זה מצוין, ולכן זה לא פלא שהם באים למעשה עם רעיונות יצירתיים, אבל רעיונות מעשיים שאפשר באמת לחבר אותם ליום יום, באופן מפחיד, באופן מבהיל, באופן שהוא מדכא במידה מסוימת. מסתמן שהנשיא האמריקאי ועוזריו דואגים יותר לגורל החטופים מאשר ממשלת ישראל. זה דבר שהוא בעיניי בושה וחרפה, ולדיראון עולם בהקשר של ההיסטוריה היהודית. ולכן אני אומר לכם ואני אומר לעצמנו כאן בארץ, יש לנו משימת ענק להציל את מדינת ישראל, להחיות מחדש את הרעיון הציוני הבסיסי, ובזה אני אסיים את ההקדמה שלי, לחזור ולממש בית לאומי לכל העם היהודי, כל היהודים, החילונים והקונסרבטיביים והרפורמים, כולם יש להם כאן מקום במדינת ישראל, ובמקביל מדינה חופשית, שוויונית ודמוקרטית, לא כי זה טוב לזה או טוב לאחר, כי זה הדבר שמלכד את כולנו. ככה בונים אומה בריאה, ככה בונים את היכולת שלנו להמשיך ולהתווכח באופן דמוקרטי ולקבל את הכרעת הרוב, ובמקביל לשמור על זכויותיהם של אלה שהפסידו בבחירות, ולדעת שהם עדיין איתנו, הם חלק מעמנו, הם חלק מאזרחי ישראל, וזו השיטה היחידה לקיים מדינה לאורך זמן. תודה. אז כמו שאתה יודע, אנחנו פה עם רוב קהל שאינו ישראלי, אז אני אשמח אם תוכל להסביר מה הם הגורמים שהובילו אותך מקריירה צבאית לקריירה פוליטית. החל מ-2015, אני זיהיתי את הנטייה הלאומנית ההולכת וגדלה, ובאיזה מידה ממשלת ישראל דאז
מלבה את היצרים, ובמקום להרגיע את השטח, למעשה תורמת להסלמה ביטחונית. מי שזוכר, בשלהי 2015 החל גל פיגועים, קראנו לזה אינתיפאדת הסכינים, ובמקום להרגיע את השטח, ראיתי באיזה מידה הדרג הפוליטי מלבה את הרוחות. וכשאתה מלבה את הרוחות ומכניס יותר מתח לשטח, התוצאה היא שאנשים משלמים בחייהם. זה לא משחק ילדים, זה עסק רציני. בכלל, ביטחון של מדינה זה דבר רציני. ולכן ב-2016 נשאתי נאום ביום השואה, הוא ידוע בישראל כנאום התהליכים. אני מקווה שגם יש לו תרגום לספרדית. והנאום הזה למעשה סתם את הגולל על היכולת שלי להתמנות כרמטכ"ל. ממשלת ישראל בראשות נתניהו פתחו בקמפיין כנגדי בצורה מבישה. מי שיקרא את הנאום הזה הוא נאום מתון. אם בוחנים את התהליכים שקורים היום בישראל, הרי הוא היה גם נאום מדויק מאוד. אבל שילמתי את המחיר האישי, ולאחר מכן סיימתי את שירותי הצבאי, והבנתי שאנחנו בדרך מאוד מאוד מסוכנת, ואם במשך 38 שנים נלחמתי עבור ביטחון מדינת ישראל, הרי היום בפוליטיקה אני מוצא את עצמי נאבק במערכה אולי הגורלית ביותר על עתידה של ישראל. זה המקום שלי נכון להיות בו. אנחנו נידרש בשנים הקרובות למנהיגות אמיצה, למנהיגות עם יכולת להסתכל קדימה באופן ארוך טווח, מכיוון שישראל ניצבת בפני זמן גורלי. לכל מדינה, לכל אומה, יש זמנים כאלה שהם זמנים גורליים. אנחנו נכנסים לתוך עידן גורלי, ובעידן הגורלי הזה אנחנו נצטרך לקבל את ההכרעות הקשות ביותר. השתיים החשובות ביותר, ואני אשמח בהמשך לפרט יותר, אבל השתיים החשובות ביותר, אחד, מה עושים עם הפלסטינים? ופה הברירה שעומדת בפני מדינת ישראל היא אחת, סיפוח או היפרדות. היפרדות או סיפוח, אין אפשרויות אחרות. והדבר השני שהוא בעיניי גורלי לעתידה של ישראל, זה סוגיית השוויון. האם בישראל יש שוויון אזרחי מלא לכל אזרח, ואזרח הוא אזרח הוא אזרח, וזה לא משנה לא מה דתו, ולא מה מינו, ולא מהן דעותיו. והדבר השני שקשור בשוויון, האם מדינת ישראל מספקת שוויון הזדמנויות אמיתי לכל ילדה וילד בישראל? אז אני מחזיר אותנו קצת לשביעי באוקטובר, שאתה יצאת עם הרכב הפרטי שלך, וביקשת נשק והצלת מלא אנשים שהיו במסיבת הנובה. אז רציתי לשמוע מה גרם לך לקבל את ההחלטה הזאת. אני הייתי לוחם כל חיי, ויש לי המון ניסיון מבצעי, מלבנון, מיהודה ושומרון, מרצועת עזה, והרגשתי בבוקר שאני לא יכול לשבת בבית. ולמרות שאני יחידת מילואים, לבשתי מחדש את המדים הישנים שלי. לשמחתי מצאתי את הנעליים הגבוהות במחסן, וירדתי למפקדת פיקוד העורף, פשוט בשביל לנסות ולתרום במשהו. הרגשתי שבמצב חירום שכזה אי אפשר לשבת בבית. ואני באמת איש עם המון ניסיון מבצעי. בהמשך ירדתי לדרום כשליחו האישי של אלוף פיקוד העורף, כדי לדווח לו מהשטח, מה קורה. וכך באמת עשיתי. באופן מקרי לחלוטין קיבלתי טלפון מאחותי, שסיפרה לי שהבן של חברה שלה, למעשה מצוי באזור מסיבת הנובה. עד לאותו רגע לא ידעתי בכלל שהייתה מסיבה כזאת. והיא שאלה אותי אם אני יכול להוציא אותו מהשטח הזה, לחלץ אותו. ביקשתי שתשלח לי מיקום, שלחה לי מיקום על מפת גוגל, ומכיוון שאני מכיר את השטח מאוד טוב,
חשתי מספיק בטוח להיכנס לשדות ולנסוע עם הטויוטה יאריס המאוד צנועה שלי, לנסוע ולחלץ בחורים שנמלטו ממסיבת הנובה. כל חילוץ כזה, הוצאתי את האנשים מחוץ לאזור שבודד על ידי צה"ל, כדי שיהיה מישהו שיקח אותם חזרה הביתה. סך הכל נכנסתי פנימה והחוצה 3 פעמים, כשבפעם השלישית עליתי על ציר 232, הציר שבעצם צמוד לאתר מסיבת הנובה. זה היה אתר טבח, איום ונורא. למרות שאני חייל מאוד ותיק, אני יכול להגיד לכם שמחזה כזה מעולם לא ראיתי. ואני שמח שהייתה לי את ההזדמנות ואת הזכות לתרום במשהו באותו יום, כמו הרבה אזרחים אחרים. לחלץ מספר אנשים מתוך האזור הנורא הזה. אני חושב שזה קיבל הרבה ביטוי תקשורתי, בעיקר מכיוון שזה ביום הנורא הזה, זה הראה שיש עדיין אנשים, שיש אזרחים שיש להם עדיין מספיק תושייה ומספיק אומץ על מנת להציל ולהביא איזושהי תחושה של אופטימיות ביום הנורא הזה. זה כל הסיפור. אני רוצה לומר לכם שיש כאלה שחילצו הרבה יותר ממני ונלחמו הרבה יותר קשה ממני, ובאמת עשו הרבה יותר ממני ביום הקשה הזה. ונדמה לי שהמקרה שלי קיבל הרבה פרסום, בעיקר בגלל שאני כבר אלוף ויחסית מבוגר, אז זה הסיפור. אבל אני באמת, אם אני צריך לסכם את היום הזה, זו הייתה באמת באמת תרומתי הצנועה. אז בחזרה לימים שלנו היום, אז כמו שאמרתי לפני, אתה הובלת את מין סוג של מרץ ועבודה, ורציתי לשאול למה החלטת לאחד את המחנה השמאל הציוני, ואיזה הזדמנויות יש בהקמת מפלגת הדמוקרטים. כבר ב-2019, כשרק נכנסתי לפוליטיקה והצטרפתי לאהוד ברק בהקמת המחנה הדמוקרטי, חשבתי שצריך לאחד את כל מפלגות השמאל הציוני. לא, אין שום מקום לחלוקה הזאת. אני יכול להגיד היום שהסיבה שמרץ ועבודה לא התאחדו לפני שנים, היא סיבה פרסונלית, לא הייתה לזה באמת סיבה רעיונית, אידיאולוגית. כך חשבתי כל הזמן. אחרי הבחירות מי שזוכר, היו בחירות במרץ 20, במרץ 21, סליחה. חודש לאחר מכן פרסמתי הבחירות שכאילו יצאנו טוב, העבודה קיבלה 7 מנדטים ומרץ קיבלה 6 מנדטים. ואני חודש לאחר מכן, כבר באפריל, פרסמתי מאמר בהארץ שקרא לאיחוד המפלגות. ואמרתי שאם מאחדים מפלגות צריך לעשות את זה אחרי בחירות, לא לפני בחירות. כי זה תהליך ארגוני מורכב, וזה תהליך אנושי מורכב. וזה לוקח זמן לקחת גופים עם כזאת מסורת ארוכה ולאחד אותם יחדיו. לצערי הרב, אז לא שמעו בקולי. וההמשך ידוע. בחירות לאחר מכן, מרץ לא עברה את אחוז החסימה, ומפלגת העבודה עברה עם 4 מנדטים בלבד. זה לא הכוח האמיתי שלנו בציבור הישראלי. וחשבתי שאנחנו, בעקבות האירועים של 7 באוקטובר, חייבים להתאחד. אין לנו בכלל שום אפשרות אחרת. חייבים להתאחד וחייבים לבנות אלטרנטיבה שלטונית. ואני מבקש מכם להצטרף למאמץ הזה. אנחנו לא בונים איחוד של עבודה מרץ, זה לא מעניין. ואנחנו לא מקימים את הדמוקרטים בשביל שתהיה מפלגה דמוקרטית וזה יהיה נחמד. אנחנו בונים אלטרנטיבה שלטונית. אנחנו צריכים להוביל את מדינת ישראל. יש לנו את תפיסת העולם הנכונה, יש לנו את האנשים הנהדרים. בבחירות הבאות אני מניח שהתמודדו בתוך המפלגה, שהיא מפלגה דמוקרטית כמובן, התמודדו בתוכה נציגים יוצאים מן הכלל מתוך תנועות המחאה. ולכן אנחנו הולכים ונעשים ברורים יותר ויותר כאלטרנטיבה השלטונית האמיתית
לשלטון הימין. ואני חושב שבנושא הזה אנחנו מכניסים היום רוח חדשה לתוך המערכת הפוליטית הישראלית. העובדה שבסקרים אנחנו היום נראים ככוח עולה, היא עובדה מאוד מעודדת וחשובה, ואני אומר לכם, ככל שתוכלו לעזור בנושא הזה, כן ייטב, זה חשוב בצורה בלתי רגילה. אנחנו צריכים כל קול קובע, וכל מי שיכול לתרום במשהו לכך שמפלגת הדמוקרטים תהיה אחרי הבחירות הבאות כוח מוביל בפוליטיקה הישראלית, אז בבקשה בואו ותתרמו, זה חשוב בצורה בלתי רגילה. ממש חשוב. אה, ממשיך עם אותה נשימה, אז מה לדעתך המשמעות של להיות חלק מהשמאל הישראלי כיום? והאם גם מה השתנה בהגדלה הזו במהלך ה-17 חודשים מאז ה-7 לאוקטובר? אני חושב שבישראל היום זה כבר לא שמאל נגד ימין. זאת אומרת, זה לא שמרנים נגד פרוגרסיביים. במידה רבה מאוד אנחנו מייצגים את השמרנות. והפרוגרסיביים הם לא פרוגרסיביים, הם ניהליסטים, הם אנרכיסטים. זה הימין היום. לכן זה לא שמאל ימין. היום המאבק הוא בין אנשים ישרי דרך לבין מושחתים. בין לאומנים קיצוניים לבין לאומיים גאים. הוא מאבק בין אנשים שהוזים הזיות ומונעים על ידי רגשות משיחיים, לבין אנשים שניצבים על הקרקע עם שתי הרגליים. זה המאבק האמיתי היום בישראל. תשכחו מהמושגים הישנים של שמאל ימין, הם פשוט לא רלוונטיים. דרך אגב, אנחנו לא יוצאי דופן בהקשר הזה. אני חושב שבכל העולם המערבי היום, המושגים המסורתיים של שמאל וימין לאו דווקא רלוונטיים. הם מקבלים בכל מדינה ומדינה משמעויות חדשות. תראו את הדבר המטורף שקורה בישראל. בכל העולם הימין הוא נגד הגירה, נכון? בישראל הימין הוא בעד סיפוח של מיליוני פלסטינים לתוכנו. זאת אומרת, לא סתם הגירה, להביא אלינו בכוח מיליוני ערבים. זה טירוף מוחלט. השמאל שבכל העולם הוא כאילו יותר נינוח בנושאים של הגירה, ויותר מדבר על חמלה, על עזרה לחלשים, על מתן זכויות יסוד, גם לכאלה שהם עוד לא אזרחים, הם רק נתינים. בישראל, השמאל הזה אומר, לא, תשמרו על ישראל כבית לאומי לעם היהודי, ולכן זה חייבת להיות מדינה עם רוב יהודי מוצק. אתם מבינים? הכל התהפך פה בישראל. ולכן מי שרוצה ישראל דמוקרטית, ליברלית, פתוחה, חופשית, מתקדמת, מודרנית, צריך לתמוך בדמוקרטים. ומה לדעתך מצבו הנוכחי של המאבק הישראלי למען הדמוקרטיה, הצדק והשלום? המאבק הוא קשה מאוד. למעשה כל מה שאתם רואים היום הוא קשור במאבק הזה. גם המלחמה שנמתחת אל הנצח, ללא שום הצדקה, הוא חלק מהמאבק הפוליטי. גם הסוגיה של החטופים, או ההימנעות של הממשלה משחרור החטופים, והניסיון של הממשלה לסכל כל עסקה לשחרור החטופים, גם זה חלק מהמאבק הפוליטי. לכן ישראל נמצאת בשעה גורלית. ואם אנחנו באמת רוצים להציל את מדינת ישראל, אנחנו חייבים לעשות מאמץ עליון. אחד, להפיל את הממשלה ולהגיע לבחירות מה שיותר מהר, כי כל יום שהממשלה הזאת מכהנת, היא פוגעת בדמוקרטיה, היא פוגעת באפשרות להחליף אותה. אני לא אתפלא אם בחודשים הקרובים הממשלה הזאת תנסה להוציא יותר ממפלגה אחת מחוץ לחוק, ובעצם לקיים בחירות לא חופשיות בישראל בפעם הבאה. אז לכן זה מאבק אחד. המאבק השני הוא מאבק בניית החלופה. אנחנו חייבים לבנות חלופה עם תפיסת עולם מגובשת. לצערי בישראל בשנים האחרונות נוצרו מפלגות מרכז, אני קורא להן מפלגות המרכז הקיצוני. זה מפלגות שמסרבות לקבוע עמדה ברורה. מסרבות להגיד מה החזון שלהן למדינת ישראל. הן מסתפקות במין איזושהי הגינות ממסדית, ממלכתית, שבאמת אין מאחוריה תפיסת עולם. לא מספיק להיות נחמד, לא מספיק להיות מתורבת.
צריך לבוא אל המאבק הצפוי לנו עם תפיסת עולם מגובשת. ישראל חייבת להישאר בית לאומי לכל העם היהודי, לכן מדינה עם רוב יהודי מוצק, ובמקביל מדינה חופשית, שוויונית ודמוקרטית. חופשית זה אומר שיש פה זכויות אזרח לכל אזרח ואזרח באשר הוא אזרח. שוויונית זה אומר שזו מדינה שדואגת לאיך מתחלקים משאביה ואיך נותנים לכל ילדה וילד שוויון הזדמנויות. שוויון הזדמנויות להצליח בחיים. דמוקרטית במובן הרחב של המילה. כלומר, מדינה שלא רק מקיימת פרוצדורה דמוקרטית, אלא היא דמוקרטיה מהותית, עם איזון נכון בין הרשויות השונות, עם הגבלת הכוח, עם ביזור הכוח, באופן שמקיים דמוקרטיה בריאה. אני רוצה לחזור קצת לנושא של שלום, ולשאול אותך מה בעיניך הסיכוי לחזור לתהליך שלום שיבטיח את ביטחוננו, את ביטחונם של הישראלים, ביחס למצב וביחס לאחרי השביעי באוקטובר כמובן. טוב, אנחנו צריכים לזכור שישראל היום היא מדינה בטראומה. ואני אומר לכם בצער, אתם יכולים לקחת את זה גם מהחיים האישיים שלכם. טראומה לא תורמת לחשיבה רציונלית. אנשים תחת טראומה, גם כפרטים וגם כציבור, תחת טראומה הם מושפעים מאוד מהרגש שהטראומה יצרה בהם. והרגש שהיום, הייתי אומר, מאפיין את הציבור הישראלי, הוא רגש של פחד, של חרדה. ולכן אי אפשר לעשות קפיצה, הייתי אומר, קפיצה קוסמית, קפיצה גלקטית כזאת, מהמצב הנוכחי של פחד עמוק, למצב של שיחות שלום מחר בבוקר. מה זה שלום? שלום זה בנוי על אמון. זאת אומרת, זה הסכמים שאני מאמין לך שאתה תעמוד בחלק שלך בהסכם, אתה מאמין לי שאני אעמוד בחלק שלי בהסכם. אין הסכם שלום בלי אמון הדדי. ולכן אנחנו חייבים לבנות את התהליך שיוביל בסופו של דבר לשלום, שיוביל בסופו של דבר לפתרון שתי המדינות, אבל זה לא יכול לקרות במטה קסם מחר בבוקר. ולכן דרך הביניים שצריכה להוביל לפתרון שתי המדינות, זו הדרך שאני קורא לה היפרדות אזרחית עם אחריות ביטחונית. אני חוזר ואומר, היפרדות אזרחית עם אחריות ביטחונית. היפרדות אזרחית על ידי סימון הגבולות העתידיים של מדינת ישראל. היפרדות אזרחית על מנת להקטין את החיכוך בין אוכלוסיות עוינות. היפרדות אזרחית על מנת לספק פחות ופחות הזדמנויות לטרוריסטים. ובמקביל, שימור האחריות הביטחונית בידי מדינת ישראל. כלומר, שימור חופש הפעולה המבצעי בכל השטח, ברצועת עזה וברחבי יהודה ושומרון. לא נפקיר את ביטחוננו בידי אחרים. התחושה הזאת שאנחנו יודעים לספק ביטחון ונאבק לספק ביטחון לכל אזרח היא קריטית על מנת להוציא את אזרחי ישראל מתוך הטראומה שבה הם מצויים. ולכן אל תזלזלו בעניין הזה. הביטחון ותחושת הביטחון זה עניין קריטי על מנת להתקדם בנתיב שבסופו של דבר יוביל לפתרון שתי המדינות לשני העמים. דיברת לפני שיש שני דברים ממש חשובים שצריך לדאוג להם, שזה מה עושים אחד מהם מה עושים עם העם הפלסטיני. אז רציתי אם תוכל לפרט קצת על זה. זה קשור לנושא של ההיפרדות האזרחית. כן. בסופו של דבר, בארץ ישראל יש שני עמים פחות או יותר באותו גודל. יש כ7 מיליון יהודים וכ6.5 מיליון פלסטינים. זו המציאות. 2 מיליון פלסטינים חיים כמיעוט הערבי הגדול בתוך מדינת ישראל, 21% מאזרחי ישראל. שאר הפלסטינים חיים ברצועת עזה 2 מיליון וביהודה ושומרון 3 מיליון. ועכשיו השאלה היא, מה הלאה? לאן אנחנו מתקדמים הלאה? לדעתי, חייבים להיפרד מהפלסטינים,
וזו שאלה שהיא קודמת לסוגיה של האם יהיו שתי מדינות לשני עמים. קודם כל אנחנו צריכים להבין שאנחנו צריכים להיפרד מהם. כדי להגיע לשתי מדינות לשני עמים שחיות זו לצד זו בשלום, צריך להגיע להסכמות. אבל קודם כל צריך להיפרד מהם. קודם כל צריך לסמן את הגבולות של מדינת ישראל, את הגבולות העתידיים. בהמשך, אני מקווה מאוד שנוכל לנהל שיחות שלום ולהגיע להסכמות. אבל הדרך צריכה להיות ברורה. היפרדות, סימון גבולות, שיחות, שלום. ככה צריך להתקדם. אם נדע לעשות את זה, אני חושב שאנחנו נבטיח את ביטחון ישראל בצורה שהיא לא רק הביטחון הפנימי שלנו, היא גם מתחשבת בהסתכלות האזורית. כי אם תחשבו על המזרח התיכון כגוף שלם, אז תראו שבמזרח התיכון יש מאבק, הוא מאבק היסטורי, בין הכוחות הרדיקליים, אלה שמתנגדים לסדר הקיים ומנסים לרסק אותו באופן אלים, לבין הכוחות המתונים שרוצים להביא יציבות ושגשוג במסגרת הסדר הקיים. אנחנו יכולים להיות גורם מוביל מבחינה אזורית, כזה שיביא יותר יציבות ויותר שגשוג לאזור. ואת זה נוכל לעשות אם נדע לשתף פעולה עם ערב הסעודית, אם נדע לשתף פעולה עם איחוד האמירויות, עם ירדן, עם מצרים, עם מרוקו, עם מדינות ערביות מתונות נוספות, כך שבסופו של דבר הגורם המתון יגבר על הגורם הקיצוני. יש פה עכשיו הזדמנות היסטורית, אני מדגיש, הזדמנות היסטורית, שהושגה בעקבות ההישגים הצבאיים, ההישגים בשדה הקרב של צה"ל. למעשה, הקינו באופן קשה את הציר הרדיקלי האיראני, את ציר הרשע האיראני. פגענו קשות בחמאס, פגענו קשות בחיזבאללה. הבאנו למצב שבסוריה הייתה הפיכה שבסופו של דבר גירשה את הכוחות הפרו-איראנים מתוך סוריה. פגענו בחות'ים בתימן ופגענו באיראן עצמה והותרנו אותה לפרק זמן ארוך ללא יכולת הגנה אווירית משמעותית. אלה הישגים בלתי רגילים ברמה הצבאית. עכשיו צריך לקחת את ההישגים האלה ולמצות מתוכם את ההישג המדיני. וההישג המדיני שנוכל למצות אותו מתוך ההישגים הצבאיים זה ברית המתונות, ברית המדינות המתונות במזרח התיכון. זה מה שישראל צריכה לעשות. אי אפשר לעשות את זה עם הממשלה הנוכחית, ולכן צריך להגיע לבחירות מה שיותר מהר, כדי שנוכל לחזק את ביטחונה של ישראל. הלוואי. אז דיברת גם על נתניהו ושצריך להפיל את הממשלה ולהגיע לבחירות כמה שיותר מהר. אז איך אנחנו כמדינה יכולים להתקדם לעבר העתיד שלאחר ממשלת נתניהו? אני ציינתי מקודם שאנחנו מקיימים שני מאמצים, מאמץ הפלת הממשלה ומאמץ בניית החלופה, בניית האלטרנטיבה. במאמץ הפלת הממשלה אנחנו פועלים גם בשלושה נתיבים נפרדים. הנתיב המשפטי, הנתיב הפוליטי והנתיב העממי. בנתיב המשפטי אנחנו מנסים להקשות על הממשלה כמה שרק אפשר. דרך אגב, עד עכשיו בהצלחה לא מבוטלת. בנתיב הפוליטי אנחנו סובלים מכך שא' אנחנו במיעוט, ככה זה כשאתה באופוזיציה אתה במיעוט, וגם האופוזיציה עצמה איננה מאוחדת, היא בעצם אופוזיציה של ימין ושמאל, שבעיקר על רקע של, הייתי אומר, הבדלי אישיות בין האנשים שמובילים את המפלגות, קשה לה להתאחד. למרות שאני באופן אישי קורא כל הזמן לפעולה מתואמת יותר ואחודה יותר בתוך האופוזיציה. ועדיין אנחנו מצליחים להקשות, לא מצליחים למנוע, אבל מצליחים להקשות על הממשלה. הנתיב החשוב ביותר, ללא ספק החשוב ביותר, הוא הנתיב העממי. ואם אני מסתכל על ההיסטוריה של המדינות באמריקה הלטינית, אתם יודעים היטב שללא התנגדות עממית לא יהיה שינוי.
ההתנגדות העממית היא אולי המרכיב החשוב ביותר ביכולת לחולל שינוי פוליטי. ומהבחינה הזאת אני מזמין אתכם להגיע לארץ ולהעביר את המורשת של אמריקה הלטינית פה בישראל. אני חייב לומר שבין המתנגדים המוצלחים ביותר כנגד הממשלה יש אחוז מרשים של יוצאי אמריקה הלטינית. אנשים שידעו מה זה דיקטטורה, יודעים איך צריך להילחם בדיקטטורה, וגם יודעים איך אפשר להצליח מול דיקטטורה, ומהבחינה הזאת הידע שלכם והניסיון שלכם הוא חשוב פה בישראל בצורה בלתי רגילה. זה מאוד חשוב, נראה לי כארגנטינאי יש לנו מלא מה ללמוד מההיסטוריה. אה, אז אני יודע שאתה חלק מההפגנות ותמיד חלק מהמאבק של החזרת החטופים. רציתי לשאול איך אתה חושב שזה משפיע להחלטות של מדינת ישראל, של הממשלה. נושא החזרת החטופים הוא לא באינטרס של נתניהו, והוא האינטרס העליון של מדינת ישראל. אני מבקש שתשימו לב, האינטרס של נתניהו הפוך לאינטרס הישראלי. נתניהו לא רוצה להחזיר את החטופים, כי הוא מבין שכל עסקה לשחרור החטופים תחייב אותו להפסיק את המלחמה. והוא מבין שאם הוא מפסיק את המלחמה במצב הזה, אי אפשר לחזור ולהתיישב בגוש קטיף וברצועת עזה, ולכן זה לא יהיה מקובל על הימין הקיצוני שהוא שותף לו בקואליציה. הוא גם מבין שסיום המלחמה למעשה יבשר הרבה יותר לחצים פוליטיים עליו. נוח לו לשמור את ישראל במצב של לחימה ברמה נמוכה. סיום המלחמה יוצר לו הרבה יותר בעיות פוליטיות, כי אנשים יתחילו לדרוש ועדת חקירה ממלכתית, יתחילו לדרוש אחריות אישית מהממשלה עצמה, אי אפשר יהיה להגיד יותר מצב חירום, מצב חירום, עכשיו תשבו בשקט כי כולם נלחמים, המילואימניקים ישוחררו כמובן בהמוניהם חזרה הביתה וישאלו את עצמם, רגע, בשביל מה נלחמנו? כל הדברים האלה כרוכים בסיום המלחמה. לכן נתניהו לא רוצה לשחרר את החטופים. ולכן זה כל כך ברור שפעם אחר פעם הוא יכשיל את העסקאות האפשריות לשחרור החטופים. זה פשע נגד אזרחי מדינת ישראל. אני אשתמש עכשיו במילה קשה. במידה מסוימת, זה אפילו מעין בגידה באזרחי מדינת ישראל. ולכן אנחנו חייבים לבוא בחשבון עם נתניהו ועם הממשלה שלו. ולכן אנחנו צריכים לעשות מאמץ עליון על מנת שהמחאה העממית תהיה חזקה ככל שניתן, ובצד זה לבנות חלופה. חלופה עם תפיסת עולם מגובשת, עם אנשים טובים, שמסוגלת מיד אחרי הבחירות הבאות להוביל את מדינת ישראל בבטחה. בכל תחום שהוא, בתחום המדיני-ביטחוני, בתחום החברתי-כלכלי, בתחום של יחסי דת ומדינה, ובתחום הכל כך חשוב של חיזוק הדמוקרטיה הישראלית. אז אנחנו די קרובים לסיום שלנו, אז רציתי לעשות לך איזו שאלה שאני חושב שממש חשובה לקהל שלנו. מה יכולים לעשות את היהודים בתפוצות כדי לתמוך בישראלים נאבקים להציל את המדינה? קודם כל אני רוצה להגיד לכם תודה. התמיכה שנתתם עד עכשיו, מ-7 באוקטובר ואילך, היא מרשימה בצורה בלתי רגילה. ואם לי היו ספקות בכלל, האם אנחנו עדיין עם אחד, הספקות האלה נעלמו. ראיתי את ההתגייסות של הישראלים בארץ, אבל לא פחות מכך, התרשמתי באופן עמוק מההתגייסות של יהדות העולם למען ישראל. ומי הכסף שנתרם ומי האנשים שהגיעו להתנדב ומי הציוד שנרכש והתמיכה ביישובי העוטף, ביישובי גבול הצפון ובצה"ל ובארגוני החירום השונים, באמת זה מרגש וזה דבר יוצא מן הכלל. תדעו לכם שזה מעודד פה את
הכוחות הליברליים, הדמוקרטיים בישראל, זה מעודד אותם באופן בלתי רגיל, באמת בלתי רגיל. אז כל שאני יכול לבקש מכם זה להמשיך ולתמוך ולהפגין את האכפתיות ולהגיש את התמיכה המורלית ואת התמיכה הפיזית. והן קשורות אחת בשנייה בעבותות. אז באמת, שוב, הרבה תודה ותמשיכו כך. מעבר לכך, אני חושב שלבוא לארץ, לבקר בישראל דווקא בעת הזאת, להיפגש עם האנשים, לייצר את המגע הבין אישי, להראות את האכפתיות, אפילו אם זה לימים ספורים, זה דבר בלתי רגיל. באמת, בלתי רגיל. ולכן אני יודע שכל אחד מכם חי את חייו, ולא לכולם פנויים, ולא לכולם זה מתאפשר, וגם הנטל הכספי הוא לא מבוטל. אני יודע מה זה לטייל מדרום אמריקה, או מאמריקה הלטינית בכלל לארץ. אבל אני רוצה שתדעו שכשאתם מגיעים לכאן, זה מעודד באופן בלתי רגיל, ואני חייב לומר בהקשר הזה, שהיהדות, יהדות השמאל הציוני, אני משתמש בביטוי הישן, אנשי השומר הצעיר, בארץ ובחו"ל, הם פשוט הכי טובים שיש. אני אומר לכם את זה לא בשביל להחמיא לכם, אני אומר את זה מהסתכלות באמת על מה קורה פה בארץ, גם בתוך הארץ, תנועת הנוער הכי משמעותית בהתנדבות, במתן המענה למצוקות ובפעילות הפוליטית, זה השומר הצעיר. חד משמעית, בהפרש ניכר מכל השאר. ובכל מה שקשור להתגייסות של יהדות העולם, אני רואה פה את אנשי השומר הצעיר ומרץ והארגונים הנלווים, עושים עבודה פשוט בלתי רגילה. אז אם אני יכול למסור לכם מסר של סיכום, תמשיכו ככה. תמשיכו במה שאתם עושים, ואני מניח שכשנתקרב לבחירות בישראל, נצטרך לרכז מאמץ, ולהגיע למצב שבאמת אנחנו לא מוותרים על אף קול. מי מכם שמחזיק באזרחות ישראלית, אני מבקש לעשות מאמץ עליון לבוא ולהצביע. תודה רבה. ממש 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 תודה, יאיר. זה מאוד מאוד חשוב לנו לשמוע אותך, וזה כבוד וזכות גדול להיות איתך היום, אז תודה רבה על הזמן שלך, וגם על כל מה שאתה עושה באקטיביזם שלך ביום-יום. ואם אני מבין נכון, צריך להגיד תודה למרסיה, שיהיה גם המתרגמת הסימולטנית שלנו, נכון? מרסיה לפורטוגזית, וגם קווין שמתרגם אהה. לספרדית. אז תודה לשניכם, גם למרסיה לפורטוגזית וגם לקווין לספרדית, באמת תודה רבה. תודה, יאיר, ואז תודה לכם ובהצלחה לכולנו. הצלחה לכולנו. תודה. אנחנו רוצים להזכיר עכשיו שאנחנו מתחילים את הקמפיינים לבחירות לפדרציות הציוניות המקומיות, ומזמינים את כולכם ליצור קשר עם מרץ והמדינות שלכם, ולתת לנו את הקול שלכם בשביל להיות חלק מהשינוי בקונגרס הציוני העולמי, ולהמשיך את העבודה והפעילות שלנו בקהילות. והנה יש לכם פה, אנחנו משתפים עכשיו את הפרטי קשר שלנו ואת כל הרשתות חברתיות לפי מדינות. זה ממש ממש תודה לכולם שהייתם פה. אני רוצה להזכיר שאנחנו היום ביום ה-520, שיש 59 חטופים וחטופות בעזה שחייבים לחזור הביתה כמה שיותר מהר. לילה טוב ותודה רבה שהצטרפתם עלינו.